בשדות התעופה בישראל קיימת אפליה ממוסדת. אזרחים ערבים מתויגים כחשודים ועוברים תהליך בידוק נפרד ומשפיל רק בגלל שהם ערבים. לעתים הנבדקים מופשטים עד לתחתונים ונשאלים שאלות אישיות מאוד. למשל, מתי קיימו לאחרונה יחסי אישות? איך מידע כזה מוסיף משהו לביטחון הטיסה? למה בכלל צריך להפשיט אזרחים תמימים מבגדיהם שיש כל כך הרבה מכונות שיקוף? תתפלו, אבל גם ערבים חוששים שהמטוס שעליו יטוס הוא יתרסק. אנחנו לא נגד בידוק ביטחוני. אנחנו נגד אפליה, ויזוי והשפלה. זכויות אדם, כי בלי זה אנחנו לא שוות.